הגמרא אומרת, אין השכינה שורה על האדם אלא מתוך שמחה. שלוות נפש זה שמחה. מי שמרגיש חרדות, זה נובע מחוסר בשמחה. כלומר, אדם שמח, אין לו חרדות. מחשבות שליליות, מקומות אפלים, אמפטינס, באנגלית קוראים לזה אמפטינס, רקנות. יש הרבה אנשים שמרגישים רקנות. לא מספיק טוב לה בחיים. היא מרגישה רקנית, חוסר ביטחון עצמי לצערי הרב, שזה דבר שהוא ממש ממש חוגג אצלנו. חוסר ביטחון עצמי, שבן אדם לא מרגיש שהוא שווה משהו. זה משהו שבן אדם יכול להגיע איתו לפסגות. אני רוצה להגיד לכם משפט אחד בקשר לשמחה. כשאדם שמח, שכינה שורה עליו. כל מה שהוא עושה הוא מצליח. שכינה שורה עליו. יש לו ברכה במעשה ידיו. כשאדם חס ושלום עצוב, אני אומר את זה מניסיון, כלום לא הולך לו בחיים. שום דבר לא הולך לו בחיים. כשיש שמחה יש שלום, יש אהבה, יש נתינה, כל כך כיף לתת, כל כך כיף לעזור. כשבן אדם יודע, השתבח שמולד, טוב לי בחיים.